מה אתה אוהב לקנות לאכול? ככה באצטדיון. אני מדלג, אנחנו היום באמת כבר מדלגים על הנקניקייה. זהו, אז... אני מחפש תמיד משהו, אני מחפש משהו שהוא גם טעים וגם בריא, גם מזין, ולא מוצאים את זה פה בארץ. אני מצטער, אני... אני תמיד עושה, מסיימת את זה עם נקניקייה בלחמנייה, וחבל. למה? אז קרן שלנו... היי קרן, בוקר טוב. בואי, יותר גואה מדומינגז. דומינגז, כן. שמע, אני לא... ואני שומרת על תזונה, סלוצקי. הנקניקיות האלה, היבשות, המקומטות עם הקמטים. קצ'ופ, קרוב. אוי ואבוי. צריך לאכול. אבל קרן, את היום בעצם אומרת לנו שאפשר אחרת. נכון, מקומות אחרים בעולם בעצם הראו לנו שאפשר גם בריא. ותמיד בטח אני בטוחה שמישהו מעלה גבה ואומר, מה, גם באצטדיונים היא רוצה בריא? והתשובה שלי היא כן. כי יש בריא וטעים גם, אפשר לחבר בינה. יש בריא וטעים, וגם מי שרוצה ללכת, ובאמת חלק מהפן שלו זה ללכת ולאכול את הנקניקייה ואת ההמבורגרים ואת הנאצ'וס, אז אין בעיה. אבל אם מישהו כבר הגיע למצב שבו מעוניין לשמור והוא רוצה ללכת למשחק ולא להתבאס כדי שיהיה לו מה לאכול עם החבר'ה, אז צריך שתהיה גם בשבילו אפשרות שיהיה מצב לבחור. כן. וככה סקרתי כמה אצטדיונים בעולם. ואולי ניתן השראה לאצטדיונים אצלנו. זהו, הצלחתי למצוא. לשנות את התפריטים. הצלחתי למצוא, ונכון, אני מסכימה לצד הנקניקיות וכל הג'אנק שהם מוכרים פה. אפשר להציע 2-3 אופציות שהן קצת יותר בריאות לטובת אלה שרוצים בזה. מעולה, אני אגיד לך גם למה, כי גם יותר ויותר משפחות, גם בארץ זה קורה, ילדים באים, ובעולם זה כבר פופולרי, שהכדורגל הוא של כולם. חי, גם כל העולם מתקדם לעניין הזה של הבריאות, אז אנחנו מחפשים את זה לגמרי. דברים מאוד טעימים על השולחן, זה אומר שאנחנו... סועדים מאוד בקרוב. אבל בואי תספרי לנו באמת מה מצאת. כמובן, אז אנחנו נתחיל. אז יש לנו את האורלנדו מג'יק, שהם הראשונים. ובין כל הג'נקייה שאפשר למצוא שם, ישנה מנה אחת של פואגו, שזה פואגו. בעצם, כן, ממש אוכל. זה אורז, כן. עם עדשים ושווית, לפעמים גם מכניסים לזה איזשהו אוף או בשר בקר הזה. הם טוענים שאפשר להוסיף לזה גבינה, אני אומרת בואו נוותר על הגבינה ונתמקד באוכל הבריא. יפה, אז ממש. כבר שם... איך רואה את עצמך אוכל אורז? קודם כל אני רואה את עצמי הולך לאיזה משחק של אורלנדו, רצו שזה יהיה משחק טוב גם. יש שם את הקסם, מה מצבם השנה בליגה? לא משהו. אז לפחות בתזונה הם מובילים. נכון, לפחות אם דומגית. אנחנו פחות נהנים מהמשחק, לפחות אנחנו נהנה מהאוכל. והאמריקאים ידועים כמלכות הג'אנק. זהו, זה מה שמפתיע הברית. פה. זה נכון, זה גם מלכות הג'אנק, אבל מצד שני הם גם מלכות לתקן את זה. מודעות. דברים בריאים אצלם. כן, אנחנו רואים גם למשל בחיי היום יום יותר ג'וגינג שם, יותר ספורט, יותר פרסומים לאורחים בריאים. הם אוהבים לרשום, לתת את ה... נכון, הם אוהבים של לדעת הכל. נכון, הם אוהבים תמיד שהכל יהיה רשום. הכל רשום וזה כדי לדעת מה קורה שם. כן, עוד מעט נגיע לניו יורק ונגלה שם גם פרט מפתיע לגבי מדינת ניו יורק באופן כללי. ליברפול, היא לא תצעד לבד לעולם. גם פה, לפחות פה. נכון, לפחות פה באנגליה. מה, לצד הבירה? מה? לצד הבירה, הבירה פחות. לצד הבירה, או פתאום תראה, לכי תדעי, אולי לצד... מה, באנפילד יש תפריט בריאותי? כן, באנפילד יש ממש הרבה אופציות בריאות. אפשר למשל למצוא שם כל מיני מרקים ואוכל צמחוני, ומנה אחת... צמחוני? צמחוני, ומנה אחת מאוד מפתיעה. קראתי את זה אתמול באתר ובתפריט שלהם. A platter of hummus. With steamed vegetables and homemade flatbread, או במיוחד פיטה, עם חומוס וירקות מבושלים. צריך לבדוק אם יש שם אולי איזה תימני מנהל אחריו את ליברפול, איך אפשר לדעת, יכול להיות ששינוי ב... ילד תמוני. הומוס מטמצם זה מטמצם, יפה. או שהם באמת נגישים את זה בתור המנה האתנית. האתנית. אין לדעת. אתה מדמיין את עצמך עכשיו ככה לוגם מרק ושר you never walk alone. האמת היא שלא חשבתי שבגיחה לליברפול אני הולך לרדת על מרק, אוכל צמחוני וחומוס באנפילד. מדהים. כמובן שגם יש את הנקניקיה, אבל אם אתה רוצה, מרק וחומוס בשמחה. יפה. דומינגז יכול לדווח לנו מהשטח של ברצלונה, כי גם שם... הוא בקאמפ נו היה. נכון. מה קורה בקאמפ נו? מוכרים כריכים בריאים. יש כל מיני כריכים שמציעים גבינות. בוא נראה, זה הכריך מהקאמפ נו. בוא נניח שכן. בהשראת הקאמפ נו. בהשראת הקאמפ נו. הגרסה הישראלית. אבל אני לחלוטין יכולה לראות איזשהו כריך כזה מוגש גם פה בישראל. וכמובן שיחתכו אותו באותו יום והגישו אותו טרי. יש פה פשוט גבינה צפתית שהיא דלה בשומן עם עלי בייבי ומתחת איזשהו ממרח. בכיף יכול להיות אופציה אחת
ואני רואה גם את העגבניות שאולי מדמות את אתלטיקו. מין צלחת יפה מאוד. בגלל זה הבאתי את זה כמובן. נראה, מצוין. גם לחובבי ההוקי בעולם, כן כן, בקרוספילד יש אחלה דברים שמציעים שם, ביניהם גם פלטת פירות מקסימה, שאפשר באמת לבוא, ואני לחלוטין רואה איזושהי קערה עוד לי שיש בו קצת פירות כאלה שאפשר לנשנש, או ממש פלטה של פירות עם קיסם שאפשר לקחת. גרעינים אין בעולם, אה? את הגרעינים? גרעינים גם יש, אבל אני לא מביאה אותם בתור דוגמאות. ברור. פירות אני מביאה אותם. יש איזה? אין, אי אפשר... אגב, גם אצלנו הגרעינים הולכים ונעלמים מהאצטדיונים, למשל בסמי עופר כבר אסור לפצח גרעינים, וזה כאילו הורידו די יצא מה... נראה לי בגלל הלכלוך יותר. כן, הלכלוך וכל האסתטיקה של זה וזה, זה יוצא פה מה... כן, גם ברגע שאנחנו מביאים פיצוחים בתור הנשנו, שאנחנו כנראה עד שנסבע ונהיה מרוצים, ייקח הרבה מאוד פעמים כאלה, אז גם אם ניקח נשנושים שהם יותר בריאים, כמו למשל שקדים או אגוזים, עדיין הכמות לא תהיה בריאה ועדיפה, ולכן עדיף אולי באמת לוותר על הפיצוחים בתור הנשנושים, ולהתמקד בדברים שהם יותר בריאים. אגב, הזכרת מרק באנפילד, סיפרו לי שבנתניה מוכרים מרק, ומרק ממש טעים, זה מה שאמרו. בנתניה מוכרים מרק, הבא זה הקבוצה. אולי דרך המרק. מרק לא מחזיר את החובות. מוכרים מרק, מי יקנה עכשיו? יש מכבי תל אביב, אני חושב, עוברת לנתניה. נכון, 3 שנים. צריכו למכור הרבה מרק. כן, אבל הנה, לפחות יש לנו איזושהי התקדמות. אפשר באמת בכיף להודד תוך כדי אכילה של מרק. מה שקורה בנתניה כרגע זה מרק אדישים, לא מרק אדישים. באמת. מצוין, כל עוד לא מוכרים שם מרק בטטה, אני מרוצה. יש שם בטטות, לא מעט. את לא בעד מרק בטטה? מה, אני בעד מרק בטטה. למה, את אוהבת מרק בטטה. לא, מרק בטטה זה נהדר, זה מצוין, אחלה מנת פחמימה. סתם בשביל דחקה. גם באצטדיון מינית מייד אנחנו יכולים למצוא פלטת ירקות, ואנחנו יכולים לראות בסטדיום של היאנקיז בניו יורק, סלטים ואפילו סלטים בהרכבה עצמית. זה בשבילי. סלט בהרכבה עצמית. נכון, אפשר להגיע. ואם מביאים את זה באמת באיזושהי צלוחית קטנה או איזושהי... אז הצלוחית פה עם היאנקיז סטדיום? ישירות מהיאנקיז סטדיום הבאתי את זה, שמרתי את זה בקירור. איזה מקום זה, חלום. ואז באמת המידע המפתיע לגבי ניו יורק הוא ששם יש חוק במדינה עצמה שכל מזון בכל מסעדה או דוכן מזון חייב להציג ערכים תזונתיים עבור כל רכיב שהוא מוכר, מה שבעצם מעלה את המוטיבציה שלהם למכור דברים בריאים. ואז גם במדיסון סקוויר גארדן אנחנו יכולים למצוא סושי צמחוני בתור אחת מהמנות שמוכרים באצטדיון. זה קצת יותר מסובך לרשום את רכיבי המזון על כל מיני סלאפי ג'וז ומק אנד צ'יז, אז באמת החקיקה הזו במדינה גורמת להם לאפשר גם דברים שהם בריאים לאנשים שמוכרים. יש לי רעיון, פתאום עלה לי זה רעיון, הבריק במוחי רעיון שכמו שיש בקרה תקציבית שמפקחת על הקבוצה, אמורה לפקח, לא כך עושה את זה, מפקחת על הקבוצות, צריך בקרה תזונתית למזנונים. אוי. שאי אפשר להפעיל מזנון בלי בקרה תזונתית ולעשות זה, אבל אפשר, הנה אנחנו רואים שאפשר למצוא דברים טעימים, ומקווה שעל הקפה לא מוותרים. על הקפה לא מוותרים, אפשר, אני בטוחה, גם לשדרג אותו עם קצת פחות חלב, קצת פחות ממתיקים, אולי למכור גם תה, אבל אני לגמרי מסכימה, האכיפה של אורח חיים בריא ותזונה בריאה, אם באמת יעשו את זה, אז יהיה נהדר, כי גם האוכל שהוא לא מוגדר כבריא, עדיין צריך שיהיה סניטרי. אז אני מסכימה. ולמען האמת זה הולך יד ביד עם החוק שחוקק לפני כמה ימים על הקפיטריות בבתי ספר. תגידי, את מדמיינת, נגיד, את לירן חולצה אפורה, באה עם איזה פלטת ירקות, או פתאום איזה גרנולה, או וסילי פתאום, שחק, בא עם איזה... פלפל, תגיד, פלפלים, איזה, אנחנו... זה לא יעבוד אצלנו. אבל מעניין אותי. מעניין אותי ברשימה הזאת, טוב, לא ראינו מקומות מישראל, אז אולי אפשר להביא משהו מהבית? כאילו, מה את ממליצה? אני עכשיו הולכת לראות משחק כדורגל. שיחזיק מעמד, שיהיה מזין. נכון, אז באמת אפשר נניח להביא, יש כל מיני ירקות מיני כאלה קטנים, מלפפונים, עגבניות, פלפלים קטנים, שלא מצריכים הרבה התעסקות. זה צריך להיות גם נוח, כאילו, אני לא רואה את עצמי עכשיו, סליחה, כן, אבל לא רואה את עצמי... אוכלת מרק, יהיה גול, מה יקרה? כל המרק יש שם אחריי. דווקא אני אוהב את המיני ירקות, אז כשאתם מצטיידים, מצטיידים לקראת ההליכה למשחק כדורגל, כשאתם שמים את הרימון השן, את החזיז ואת האבוקה, שימו גם איזה אבוקה דוקטן ליד, תיכנסו, יהיה לכם גם וגם, ודגל הפריסה על, תנשנשו, תזרקו, תעשו חיים. בכל אופן, זה היה לך קשה, אבל אין מה לעשות. הג'אנק חוגג בספורט, היה לך קשה למצוא את אותם מקומות? כן, זה היה דבר לא קל. פשוט הלכתי והסתכלתי בתפריטים, ואז באמת זה נס למצוא מבין כל הדברים הלא בריאים והג'אנקים כמה דברים שהם יותר בריאים. ואגב,
הסנדוויצ'ים והסושי, כמובן שזה מזון שהוא לא אידיאלי, אם באמת מביאים מהבית ואנחנו שולטים ברכיבים זה עדיף, אבל מצד שני לא חייבים גם שהכל יהיה תמיד 100% בריא, וכן אני אומרת את זה, אפשר גם למצוא דברים שהם בריאים יותר מדברים אחרים, שזאת החוכמה, כי נכון, אפשר להביא ירקות מיני וירקות חתוכים ופירות שלא דורשים הרבה מאוד התעסקות ואפילו כריכים שחוצים אותם לרבעים, אבל לפעמים אומרים לי, תשמעי, כן, לא בא לי, אין לי כוח להתעסק כל הזמן. בדיוק. אז צריך גם שיהיה בתפריט משהו שאפשר לבחור אותו, שהוא פחות גרוע מכל ההמבורגרים התעשייתיים והמזונות הנקניקיות שהן פחות בריאות. אני חייבת לשאול, סלוצקי, אתה מתבייש ממני? שדומינגס פה, שאני האוכל תוכל? עובר ואתה לא, אני אגיד לך למה, עגבנייה אם אני עכשיו ארביץ זה ישפריץ עליי. אני לבן, תיזהר. לא, בדיוק, ואת בלבן. סנדוויץ' לתקוע עכשיו זה לא אסתטי, נכון עם הגודל. ענב אחד, נכון, זה ענב. בזמן שאני תאכל ענבים, בזמן שאני תאכל, אנחנו תגיד תודה. תודה רבה רבה לקרן. את בטח עייפה אחרי הביקורים ביאנקי סטדיום ובאנפילד. לגמרי. את צריכה לנוח. קחתי את זה, אני עכשיו... הטיקטוק הזה, את בג'טלג מטורף. לגמרי. אז אני תאכל ענבים. אנחנו נעבור לסיעת הפייסבוק, קרן, תודה. וואי, טובים. טובים. נעבור למסיעת הפייסבוק שלנו הבוקר.